יואו, בבקשה שזאת תהיה אני, תתפללו. ברגיל. אני, אני, ג'קי. ג'קי! איפה עדנה? איפה קרמי? סטורנו, כפה מופסי. תיאבון, לכולם בהצלחה. איפה אני יושב? אני? הולך את האחרון. אני בתא האחרון, אוקיי. אני יושב פה, נכון? את הכיסא תצמיד ימינה לטלפון. ג'קי. אמא. כן. איפה את? ג'קי, אני פה, דקה אתה רואה אותי. אני מולך כפרה, אמא, אל תבכה, החיים שלי, אני גאה בך. אנחנו גאים בך, חיים. כולם גאים בך, נשמה, התחת שלנו במים, אל תדאג. התחת שלנו במים, אנחנו חולים עליך. איך את כפרה, את בסדר? הכל בסדר, כולם בסדר. אני הכל טוב, כפרה, אני אוכל, שותה. יופי, אתה... אני חווה, אני רואה. אנחנו רואים אותך. מתי לא הולכת לישון? הכי חשוב לי. אני לא הולכת לישון עד שאתה לא הולך לישון. ידעתי, דלק עלייך. עד שאתה לא הולך לישון, אני לא הולכת לישון. יו, איזה יפה, את לא מבינה. אתה מלך שלנו. אני מתגעגע אלייך, אמא. נשמה. ג'קי, יש לי להגיד לך שתי דברים, כפרה עליך. קודם כל, אל תקצץ ציפורניים. טוב. בסדר, חיים שלי? לא אקצץ. ותחווה את החוויה. כן. ותהנה. ותמשיך להצחיק את כולם. אני מצחיק, אמא, אני כי אתה מקסים, אתה מצחיק, אנחנו אוהבים אותך, אבא וקרמי. איך אני שמח שבאת. גאים בך, תודה נשמה. גם שירן ואבא וקרמי בחוץ. כן, ראש שקט. איך אבא לבש את החליפה היפה? כן. אמא, אני יוצא פוטוגני? אתה פוטוגני מאוד. יוצא פוטוגני? מאוד. איך אבא עובד והכל טוב? הכל טוב. ואתם רגועים ואתם רואים אותי? רגועים, רואים אותך כל בוקר ועד שאתה הולך לישון. אל תדאג. איך בגלי שלי? עולם אחר, נכון? כן. תקשיב, עליה. אתה חווה שתי חוויות, אבל תהנה מהחוויה. אני נהנה. תהנה. תשחרר שצריך לשחרר. כן. אתה מבין אותי? כן. יופי. אני מבין אותך. אנחנו משדרים על אותו גל. נכון. אנחנו מתגעגעים. כן. אבל לפחות אנחנו רואים אותך. אתה בסדר. כפרה עליך. איזה כוח הבאת לי עכשיו שאת פה. בטח באתי למלות לך את המצברים. כן. כשאתה בוכה, אני בוכה. אני יודע. זה לא סוד. כשעצוב לך, אני עצובה. אני מרגיש אותך. אז כשאתה שמח, אין מאושרת ממני. אני מרגיש אותך, אמא. גם אני מרגישה אותך, נשמה של אמא. נשמה של אמא, אתה ילד מקסים. איך יוצא הבא? איך פה, אמא? איך האווירה? חבל על הזמן. איך המפתח? חבל על הזמן. תעשי כאח גדול. אח גדול, אח גדול. אח גדול. חולה לך על הפחד, אמא, כפרה עלייך. כל מיני חלומות אני חולם פה. אין דבר, זה טבעי. אין דבר, זה בתת מודע, מה אני יכול לעשות? נכון. כיף לי, אמא, אני נהנה, ברוך השם. יש לך הרבה חוסר ודאות. מלא חוסר ודאות, כן, אבל זה כל היופי פה. הכל בסדר, נשמה. העיקר שתחווה את החוויה, ותהיה עם כולם. כן. תהיה חבר של כולם. כן. קורה לי פה הרבה דברים, כן. אני רואה, ממי, אני מרגישה אותך. לפעמים אני רוצה להגיד נכון, אני רואה, אני מרגישה אותך. מה שיש לך בלב תגיד. הכל. תמשיך להיות כמו שאתה, כי אתה קורע וכובש. אנחנו גאים בך, שחבל לך על הזמן, אתה לא מתאר. אני מה זה שמחה שנתנו לי את האפשרות לראות אותך ככה. רציתי שתבואי, רציתי, מה זה רציתי? חיכיתי לרגע הזה. כן, ציפית שאני אבוא? הכל בסדר. אנחנו אוהבים אותך ברמות שאתה לא מתאר. מתגעגעים ברמות שאתה לא מתאר, אבל אנחנו שמחים. אנחנו שמחים כי אתה משמח אותנו ומשמח אנשים. כן, אם אני משמח אנשים. למטרה הזאת נכנסת. כן. מאוד, ג'קי, אתה גדול. אתה גדול. תבכה אם אתה רוצה, תבכה. זה בסדר, כפרה, זה בסדר גמור. אין עליך, ג'קי, אין עליך. אתה תותח. את הבאת איתי לעולם, את יודעת. אתה תותח. תודה. אני גאה להיות אמא שלך. אמא, עשית צבע בשיער? כן. רואים איזה יפה את היום. כפרה עליך, כמה אתה. יואו. אני אוהב אותך כל כך, אמא, ותודה רבה שבאת, נתת לי כוח. נשמה, אני לא אבוא, נראה לך? רציתי שתבואי הכי בעולם. אתה הנסיך שלי, אמא, אתה הדוכס שלי. הדוכס? כן. אתה הנסיך שלי והדוכס שלי. הכל בסדר.
הכל בסדר. ג'יקאיה, אתה המג'יק שלנו. אתה המג'יק שלנו. כזה ילד, מאחלת לכל אימא בישראל. איתי שאני לא יכול בלעדייך. אני יודעת את זה. לא יכול, לא יכול. ככה אני אוהב אותך. אין דבר, יהיה בסדר, נשמה טהורה, אוקיי? להתראות כפרה, תחזיק מעמד. טוב. תחזיק מעמד, נשמה. ביי. ביי. וואי, וואי. עוצמתי זה. איזה כיף, אה? את אותך מדהימה, איזה יפה, איזה עידה. הכל בסדר. הכל בסדר, מגלה. מה ידוע? כל הכבוד. הכל בסדר. אתה רצית ג'יקאיה קרה לי, הרבה זמן לא קרה לי ג'יקאיה. אני נדהמתי בדי שהיא לא בכתה. איך היא אומרת לך שהיא הולכת לישון רק אחרי שאתה הולך לישון וקמה בבוקר? צריך לישון מוקדם כדי שהיא תוכל לישון, מסכנה. אשכרה. נכון. כל הלילה אני רואה אותו פשפש לי באוזן. איך בגלם? תרפה כשצריך. במקום לבכות, את עושה הפוך על הפוך לעצמה, ואז היא מתחילה לצחוק. איזה סתומים אנחנו. כן, תאכלו קוואקר, תאכלו. יואו, ואתמול אמיר אכל קוואקר, רצה להזדהות. גם אני.